דוקטור יורם קאטי מהמרכז המידע למודיעין וטרור בהרצליה, בוקר טוב. בוקר טוב לך. אתה חוקר מזרח התיכון ובאופן ספציפי התעסקת וחקרת את אבו מוסא אל-זרקאווי, הטרוריסט שפעל רבות וכמה שנים בעיראק, היווה איום משמעותי לאמריקאים, והיום נודע שהוא נהרג. היותך כחוקר, קודם כל, מי הוא האיש? לפני שאני אתחיל להגיד, אנחנו באמת צריכים לוודא סופית, למרות המסיבת עיתונאים שהייתה, שבאמת הוא אכן נהרג, שבאמת זה הוא. במידה ואכן זה נכון, אז זאת כן התפתחות משמעותית מאוד, מכיוון שהאיש עצמו הפך להיות לדמות הבולטת בתחום הטרור האסלאמי הבינלאומי בשנים האחרונות, כתוצאה מכך שהוטלו מגבלות על פעילותם של ראש אל-קאידה, של בן לאדן ושל סגנו, שנמצאים הרבה יותר רחוק ככל הנראה באיזשהו מקום באפגניסטן או בגבול אפגניסטן-פקיסטן. אמרו שהוא היה למעשה אזרח ירדני, נכון? הוא אזרח ירדני, זה נכון בהחלט, למרות שהירדנים כמובן מתנערים ממנו, כמו שגם בני שבטו בירדן מתנערים ממנו, מהסיבה שעבורם, מרגע שלמשל הוא ביצע את הפיגועים בירדן בנובמבר שעבר, הוא הוציא את עצמו מכלל הירדנים שמאוד כעסו עליו, עד כדי כך שבהודעה שהוא פרסם בנושא הזה הוא נאלץ להתנצל. מה טיב הקשר שלו עם בן לאדן ועם אל-קאידה? הקשר שלו הוא היה יחסית טוב, לפחות ממה שאנחנו יודעים, אבל אין לנו מספיק פרטים, מעצם העובדה שנוצרה שותפות אינטרסים ביניהם. עד שלב מסוים הוא העדיף לפעול באופן עצמאי, אפילו כשהוא היה באפגניסטן, היו לו שני מחנות ושני בסיסים עצמאיים, והוא לא רצה להימנות על אל-קאידה, ולכן הגוף שהוא יצר בעיראק, שנקרא ג'מאעת התאוחיד והג'יהאד, כלומר הקבוצה של האמונה באחדות האל והג'יהאד, פעלה באופן עצמאי. אבל הואיל והוא ראה שאין לו מספיק תומכים, הוא ציפה או רצה לקבלת תומכים מבחוץ של מוג'הידין שיבואו לסייע לו, נוצרה ברית בינו ובין בן לאדן, ובסופו של דבר בדצמבר 2004, הוא הוכתר כנציג אל-קאידה בעיראק. העובדה שהאמריקאים היום סמכו למעשה על מותו של אל-זרקאווי והעיראקים גם, האם זה לא יעורר דווקא רצון של הפלגים בארגון זה או ארגון אחר לנקום את מותו? בהחלט יכול להיות, מכיוון שהוא יהפוך להיות עכשיו לשהיד, כן, לדמות כן מאוד מיוחדת באסלאם, מכיוון שהוא נחשב כמישהו שהקריב את מותו למען כן גדולת האסלאם או למען מאבק הג'יהאד שלהם. כמה אתה מעריך מספר נשים שמשתייכים לארגון הזה? אין לנו מספר מדויק, אני מניח שזה נע בין מספר מאות למספר אלפים. אנחנו יודעים שלפני שנה למשל הוקם גדוד של מספר מאות אנשים שהוא גדוד של מוג'הידין רק של עיראקים, אבל בנוסף לזה הם פועלים ביחידות שונות, ביחידות קטנות בצורה לא כל כך מסודרת, אלא כצבא, מין צבא גרילה כזה. אתה מדבר למעשה פה על צבא גרילה לא קטן למעשה, ש... הוא לא כל כך קטן, אנחנו לא יודעים את הגודל האמיתי שלו. אני אומר, זה יכול לנוע בין מספר מאות עד מספר בודד של אלפים. המספר הידוע לא ידוע, וגם צריך לזכור שבמהלך הקרבות חלק מהאנשים, כפי שציינת, גם נהרגו. מאין כלי הנשק מגיעים לארגון? בדרך כלל מהברחות, הם מגיעים מהברחות כתוצאה שמגיעים או בעיקר מהגבולות, שזה יכול להיות מאיראן, זה יכול להיות מסוריה, זה יכול להיות מלבנון, זה יכול להיות מירדן, זה יכול להיות מסעודיה. היו קשרים בין איראן לארגון אל-זרקאווי, לדעתך דוקטור קאטי? כן, בהחלט כן, הקשרים היו לא מהיום, הם היו בעבר, משום העובדה שכשזרקאווי עמד בראש האנשים שהוא הצליח לחלץ בעקבות הפיגועים האמריקאים בסוף 2001 באפגניסטן, הוא שלח את הנשים והילדים בטורקיה, אבל הגברים עברו דרך איראן. כלומר, היה כן קשר עם איראן, ובשלב מסוים הוא נשאר שם על איזושהי תקופה לפני שהוא עבר עם הנשים שלו לעיראק. האם היית מעלה על דעתך, דוקטור קאטי, שהאיראנים הסגירו אותו לאמריקאים בעקבות צעדים נוחים יותר אמריקאים כלפי איראן? אינני יודע. בשלב זה אין לי שום מידע על הנושא הזה. בדברים כאלה הכל יכול להיות. זאת אפשרות, אני אינני יודע. האפשרות היותר נראית לי אולי סבירה, כמו במקרה של סדאם חוסיין, זה שבעקבות הלשנה, כי הוא קצב על ראשו 25 מיליון דולר. שאלה אחרונה ברשות רדותו קאטי, היום יש מפגש פסגה בין אהוד אולמרט והמלך הירדני, מדובר על בכל זאת על אזרח ירדני שנהרג שהוא היה רב מחבלים, הדבר הזה גם יכול להשפיע על יחסים בין ירדן לישראל? אם זה ישפיע, זה רק לטובה. מהסיבה שגם ירדן וגם ישראל סבלו מהפעילות של האנשים שלו.
ירדן בוודאי יותר, לאור הפיגועים שהיו ברבת עמון, וזה שהוא היה עובדה, אזרח ירדני אינה משנה הרבה, מכיוון שהוא בעצם רצה גם, הוא איים גם להרוג את המלך עבדאללה. אני בטוח שהמלך עבדאללה נושם היום נשימת רווחה גדולה, מהסיבה שהוא איים בעצם גם לפגוע בו בהודעה שהוא הוציא אחרי הפיגועים בירדן. דוקטור יורם קהתי, אני מאוד מודה לך. אני מזכיר שאתה חוקר בכיר במרכז המידע למודיעין וטרור בהרצליה, והיום היית עם InfoLife TV כדי לדבר על אל-זרקאווי, המחבל שהיום נהרג בהפצצת אמריקאית בבגדד. אני מודה לך. תודה רבה לך.